לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אני מבקשת מיפה סגל ומחנה שרה אביאל להגיע ליד במה לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו האריג לכל איש יש שם שנתנו לו ההרים ונתנו לו קטלה שמי מרי קלרה פרלה לין שלושת שמותיי הם שמושת, שמות שלושת סבתותיי זיכרונה לברכה אני לא דור שני או שלישי ישיר, תודות לעובדה שסבתי וסבי היגרו לארגנטיניה, לארגנטינה בין שתי המלחמות. אחיהם, שלא היגרו עמם, נספו בשואה יחד עם משפחותיהם. מאז שסבי וסבתי נפטרו, דומני שאין כבר מי שיזכור ויזכיר את היותם ואת שמותיהם ביום השואה. לקחתי על עצמי להזכיר אותם במעמד זה. ממשפחת סבתי, פרלה קוסטרינסקי לבית לרנר מהעיירה ידוב שבפולין. היו שלושה אחים שהתגוררו בידוב עם משפחותיהם. האח פייבל לרנר היה נשוי לנחמה והיו להם שלושה ילדים. פייבל, נחמה וילדיהם יצחק, ירחמיאל ומרים נרצחו בשואה. האח יוסף לרנר נרצח בשואה עם אשתו, שם לא ידוע, ובנותיהם רחל, שרה מלה וחיה. האח אברהם לרנר ואשתו, שם לא ידוע, נרצחו בשואה. מידע זה מבוסס על עדות סבתי ועל רשימת יהודים נרצחים, מתוך ספרי זכור, מתוך ספר ידוב, ידוב בוך, ירושלים 1966. ממשפחת סבי, יצחק קוסטרינסקי, שנולד בעיירה הטלחני ואחר כך עבר עם משפחתו לפינסק, היו... האח ישראל לייב קוסטרינסקי, אחיו הבכור של סבי יצחק, היה נשוי לרחל לבית ברומברג. בזמן המלחמה הוא היה בגטו פינסק. ישראל לייב נרצח בשואה. האח פנחס קוסטרינסקי, אחיו של סבי, נולד בשנת 1905. במהלך המלחמה גורש לסיביר, שם היה עד סוף המלחמה. משפחתו נותרה בפולין ושם נספתה. רעייתו חיה לאה, אשר היא וביתם ינטל נרצחו בשואה, ובניהם שמואל ויוסף קוסטרינסקי היו לוחמים ונפלו בגטו ורשה. המידע מבוסס על עדות סבי ודפי עד. שמי יפה שדביץ' סגל, דור שלישי לשואה. אני רוצה להזכיר את סבי וסבתי מצד אמי, נפתלי ורבלובסקי, שיינה מריאשה ורבלובסקי, את דודי, ינקלה ורבלובסקי, את דודתי אסתר ומוט לפס ובנם ברלה, את דודתי חביבה ורבלובסקי ואת ביילה, שרק לאחרונה נודע לנו דרך My Heritage שגם היא נישאה והיה לה ילד בווילנה. מצד אבי אליעזר שדביץ', סבי וסבתי נוח שדביץ' ושיינה שדביץ', דודי נחום שדביץ', שמוליק שדביץ' ומנוחה שדביץ'. יהי זכרם ברוך. אני מבקש לומר את השמות של אחיותיי, אחיותיי, שייבה נרציזנפלד, ציריל נרציזנפלד, וחנה נרציזנפלד, ואימא שלהם, סימה נרציזנפלד, לבית גלרנטר. יהי זכרם ברוך. שמי יעל שרון, לזכר יהדות הולנד, סבא וסבתא שלי מצד אבא, לאו ולינה שטופר, סבא שלי מצד אימא, הנרי נפתלי פנקולם. תודה. שמי דבורה מורג, ואני רוצה להזכיר את שמות בני משפחת אמי, משפחת ברין מוורשה, דבורה ברין סבתי,
דודי, יוסף ברין ואשתו רחל, דודתי טויבה ובעלה לייב, בנם מנחם יתק אונגר, דודי ליאון רוכפלד ובנו מייתק רוכפלד, בני משפחת אבי מהעיירה רייביץ, סבי אברהם שפייזמן, דודי הרשל שפייזמן ואשתו חווה, בנם דוד מרדכי וביתם קיצ'ה, דודתי בלומה הוכלר ובעלה אהרון ביתם קיצ'ה, אשתו הראשונה של אבא שלי שרה שולקה שפייזמן, דודתי חיה שפייזמן, דודתי ברכה שפייזמן ודודי מוטל שפייזמן. אחיהם של סבי מנס שפייזמן, אשתו חיה וילדיהם יהושע חיה יוסקה ופשה, אליעזר שפייזמן ואשתו, משה פרימת שפייזמן, אשתו וילדיהם. יהי זכרם ברוך. אחי היקר, שלום בן נחום, שנפטר ממחלה ומרעב לאחר שהוצא מגטו ורשה ביותו בן 7. סבתי פייגה ציפורה גוטגלט לבית ליפשיץ, שנספתה בגטו ורשה. דודתי חנה גלר בת זאב, שנספתה בטרבלינקה. דודתי דבורה גוטגלט בת זאב, שנספתה בטרבלינקה. יהי זכרם של כל הנספים ברוך ולא ישכח לעולם. שלום, שמי צבי שטרן, יושב ראש ארגון יוצאי זדונסק וולה. אני רוצה להזכיר את שמם של שמעון גליקסמן, אסתר גליקסמן, יעקב קופל שטרן, ברוניה לובה, יצחק יוסף גליקסמן, וכל 10,000 יהודי זדונסק וולה שנרצחו כולם על ידי הנאצים ועוזריהם, השם ייקום דמם. אני רפי שפירא. הפעם הראשונה שעמדתי והזכרתי את שמות בני משפחתי שנספו הייתה לפני כ8 שנים במסע של עמותת דורות ההמשך לפולין. נעמדתי ספונטנית בעת ביקור בביתן היהודי במחנה אושוויץ וציינתי בפני חברי הקבוצה את שמות משפחות הוריי כפי שעלו בזיכרוני מהלב באותם רגעים של התרגשות מהמעמד. ואלה שמות בני המשפחה. הורי אמי, סבי מנחם מנדל רפאל, שעל שמו אני נקרא, אחיו אידל ואחותו רייזל, סבתי חיה איטל, אחיותיה שרה וטייבה ואחיה שמואל ויצחק. אחיה של אמי, שמעון שימקה, אברי מלא ואחותה פייגה ציפורה. כולם נרצחו בבורות ביער פבויינה, בפעתי וילקומיר, צפונה לפונר שבליטה, בי"ג באלול 1941. משפחתו של אבי, אשתו דבורה ובנו בן השנה וחצי בן ציון, נרצחו בכיכר השוק ברוקיטנה בבולין בי"ג באלול 1942, בדיוק ביום השנה לרצח משפחתה של אמי בליטה. אמו של אבי, רחל ושלושת ילדיה, אליהו, מוסיה ולאה, נרצחו בבאבי יער בערב יום הכיפורים 1941. יהי זכרם ברוך. שמי אשר גופר. השם המקורי לפני ששיניתי אותו לגופר היה גוטהולץ. אבי נולד באוסטרובצה שבפולין, ויותר נכון לומר בכפר צמוד לאוסטרובצה שנקרא בוז'כוב. הסבתא, אני נקרא על שם הסבא שלי, אשר,
אשר גוטהולץ, השם ינקום דמו. הסבתא הייתה ממשפחת שפיר, וכל המשפחה כולה, 11 אחים ואחיות, חוץ מאבא שלי ואחיו, הצעיר ממנו, איצ'ה מאייר קראו לו, הם כולם נרצחו בטרבלינקה. אחד מהם, דוד שלי, דוד, שלא זכיתי לראות אותו, אבל תמונות יש לנו של כל אחד ואחד מהם, העיז לבוא ולצעוק על הרציף של הרכבת באוסטרובצה, וצעק ליהודים, לוקחים אתכם לתאי הגזים בטרבלינקה, והתנפל על אחד השומרים האוקראינים, היו שם רק שומרים אוקראינים, היה שם אולי נאצי אחד או שניים, גרמנים אחד או שניים, אבל כל היתר היו כולם אוקראינים, התנפל על אחד מהם, חטף ממנו את הנשק והרג, עד שהרגו אותו, הוא הספיק להרוג שישה שומרים אוקראינים, הוא מופיע בספר של יוצאי או ניצולי אוסטרובצה, מתוך כ-30 אלף יהודים, נותרו אולי 1,500, משהו כזה. יש ספר אב קרס, שאני עדיין מחזיק כמה וכמה יחידות ממנו. זה לגבי המשפחה של אבא מאוסטרובצה, בוז'חוב, פולניה, שכולם הובלו בראש חודש חשבן של 1942 לטרבלינקה, ושם נרצחו. המשפחה של אמא שלי הייתה בכפר שנקרא מרמורש, בקרפט קורוסקו, בקרפטים הרוסיים. הם שם היו די בשלווה ובנחת עד כמעט 44, עד שהתחילו את הטרנספורטים של היהודים מהונגריה. ואז הובלו הם כולם לאושוויץ, ונרצחו שם. אמי ואחותה מתוך 8 ילדים נותרו בחיים, אחותה הצעירה, והם שוחררו על ידי הצבא האדום שהגיע לשערי אושוויץ בירקנאו. אבי, בנוסף על הכל, גם הלך בצעדת המוות מאושוויץ, ורק שם, וזה סיפור אחר שצריך לספר לכם אותו בנפרד, שם הוא הצליח להימלט בדרך לא דרך. יהיה זכרם ברוך. לפני שאני מציג את עצמי ומקריא שמות קרוביי, אני רוצה להודות לעמותה דורות ההמשך על מאמצים הגדולים שהם משקיעים לא רק להנצחת זכרם של נספים, אלא גם בעיצוב הזיכרון בדור הזה ובדורות הבאים. אז תודה רבה לעמותה. בדוגמה שלהם, הקמנו גם אצלנו איגוד יוצאי לטביה ואסטוניה בישראל, חטיבה של דורות המשך, והיום, מאחר ואין כבר ניצולים המסוגלים להניח זר, בני דורות ההמשך הניחו זר ביד ושם. ועכשיו לשמות. אני לא ארחיב סיפור על איך נרצחו אלה שאני עכשיו מזכיר שמותיהם. הם כולם נרצחו בלטביה המזרחית באלול תשי"ד. סבי הירש קאגן, סבתי לאה אסנה קאגן, הבת שלהם פניה קאגן, והבן שלהם, הדוד שלי, מוניה קאגן, הובאו למקום שאנחנו יודעים לבטח איפה רצחו אותם, ואני מביא שם, לא כל שנה, אבל מדי שנתיים אני מביא לשם את הילדים שלי. סבי השני, שאני נקרא על שמו, של אליה ולק, נרצח באותם הימים בעיירה אחרת, יחד איתו נרצחו שם דודתי פסיה ולק, אלטמן, ודודתי השנייה אידה ולק גולדברג, עם בעליהם ובנותיהם. יהיה זכרם ברוך, ונהיו אנחנו ראויים לזכרם. תודה. תודה לכם על האפשרות להקריא את שמות בני משפחתי הרבים שנספו בשואה, ואני אקצר. אני נולדתי בדונה סרדה, זה אז הונגריה, היום סלובקיה. יהודי העיר נשלחו בכבזיין בסיוון 1944 לאושוויץ, למעט הצעירים, גברים ונערים מגיל מסוים שגויסו עוד קודם למחנות עבודות כפייה. בין אלה שהלכו לאושוויץ,
סבא שלי מצד אבא שלי, עקיבא זלצר, סבתא שלי, לאה אלטמן, שעל שמה אני נקראת, עם שמונת ילדי הצעירים, מגיל 14, עד תינוקת בת שנה, שאני כל הזמן חושבת איך לימים גם פגשתי את אח שלה שהיה איתה על הרכבת בשלושה ימים האלה. בעלה סבא שלי שגויס למחנות עבודה עוד קודם, והיום אנחנו גילינו את עקבותיו, מה שהמשפחה לא ידעה. התגלגל ממחנות עבודות קפיאה בקום מרון עבר את דקאו ואת נצוויילר וקאופרינג, והגיע בסוף בלונברג. הוא עבד שם למוות, ונודע לנו לאחרונה שהוא קבור שם בקבר אחים עם עוד 3,000 איש. אני מתכתבת איתם, אני אסע לשם נדליק לו נר, ויתר משפחתי, עשרות רבות של בני משפחתי המורחבת, בעיר עצמה שהיום נשארו בה 57 יהודים בלבד, בקיץ הקרוב, ב-28 ביוני, שזה היה שבוע של הקבזיין בסיבן, תהיה הזכרה 75 לזכרם של כל אלה. יש שם קיר הנצחה ענקי עם 3,000 שמות של יהודי העיר שאין להם קבר, ואני אשא שם דברים בשם הדור השני, ולראשונה הם אישרו אבני נגב, ויהיה גם טקס גילוי אבני הנגב לכל המשפחה. גם שני דודים של אמא שלי, סליחה, שכחתי אותם, לא שכחתי אותם, אני מתרגשת, שני בחורי ישיבה, יוסף ומשה דוד אלטמן, נספו, שני בחורי ישיבה בני 18 ו-19, נספו בברגן בלזן בסיום המלחמה ממש, מטיפוס וענייני בטן. וההורים שלי עצמם ששרדו וחזרו לעיר, ואימא שלי איבדה בעצם 10 אחים את הוריה. היא התחילה באושוויץ, בעצם במרתפי הגסטאפו בבודפשט, שם היא נתפסה. חודשיים לפני, שלושה חודשים לפני שמשפחתה הגיעה, אימא שלה ואחים שלה. אני לא יודעת באיזה מצב היא שוחררה, אבל גלגלו אותה, כולל צעדות מוות. עד היום האחרון של המלחמה היא השתחררה מטרזינשטאט, ואבא שלי, כמו שהוא, אני כבר מסיימת, סליחה, כמו שהוא כתב כשהאחיין, הנכד שלו שאל אותו, וכשהוא היה בן 13, גילינו את זה רק לאחרונה, הוא שוחרר אחרי שנתיים במחנות עבודות כפייה, כשהתקרבו הרוסים, שלחו אותו למאוטהאוזן, והוא שוחרר במשקל 30 קילו, מוכה קינים, וזה משפט שלו. עם ישראל חם וקיים. תודה לך. אני רוצה להזכיר את שם הוריי, דוד וינר ושרה וינר לבית לנדאו, ואחותי הקטנה בת ה10. כולם נספו באושוויץ בקיץ 1943.